שמי יהודה גרינפילד גילת. הקמתי בשנת 2006 ביחד עם שותפתי קרן לי בר סיני משרד בשם סאיה, סטודיו איה על שם שותפה שלישית שלנו שנספתה בצונאמי ב-2005 בתאילנד, שהיא לא זכתה לראות אותנו בפעולה אבל היא הייתה חלק מהצוות. אנחנו הקמנו את המשרד כי גילינו שיש איזושהי לקונה שמאוד עניינה אותנו, שבעצם אדריכלים לא מתעסקים בסוגיות פוליטיות, בעיקר בהקשר טריטוריאלי. זאת אומרת, כל הסכסוך הישראלי-פלסטיני והסכסוך הטריטוריאלי לא בא במגע עם אדריכלים ומתכננים. וזאת הנקודה שאליה נכנסנו. כפרויקט גמר תכננו בעצם קו הפרדה בירושלים, שיהווה איזושהי אלטרנטיבה לחומת ההפרדה שנבנתה בדיוק בימים אלה. לאחר מכן פנו אלינו יוזמת ג'נבה ושאלו אותנו אם אנחנו יכולים לעזור להם לכתוב את הנספח על ירושלים, שבעצם מתאר באופן אקטיבי איך מחלקים בצורה תכנונית אדריכלית, ונענינו לאתגר הזה, ובעצם התגלגלנו לתחום שכמעט לא קיים, שזה בעצם איך אדריכלים נכנסים לתחום של פתרון סכסוכים טריטוריאליים לאומיים. ושם אנחנו נמצאים היום. אנחנו בעצם בנינו מאגר שלם של תוכניות של פתרון בירושלים, בכלל פתרון בין ישראל לפלסטין העתידית, רצועת עזה, חילופי שטחים, בעצם כל הנושא הטריטוריאלי במובן של הסכסוך, אנחנו משתדלים לספק פתרונות. הלקוחות שלנו הם בדרך כלל ארגונים בינלאומיים, משרדי ממשלה, האום. אנחנו עובדים עם גופים שמעוניינים לקדם את העניין ברמת המקרו, מתוך ההבנה שהחלק התכנוני בתוך הסכסוך הוא חלק קריטי. וכמובן, התודעה הזאת הולכת וגוברת. זאת אומרת, אם לפני 10 שנים היה מובן שעורכי דין יעשו הסכם טריטוריאלי, היום מובן שחייב להיות מתכנן או אדריכל בצוות, שמבין את ההשלכות המרחביות של הסכם, ויודע גם להשתמש בכלים של מתכנן כדי לעשות פתרון יותר נכון, או להוביל את התהליך למקום יותר נכון מבחינת הפתרון. אני חושב שההבדל הכי גדול בינינו לבין גופים הוא בעצם הגישה. אנחנו לא מתעדים את הסכסוך, לא מתעדים את הכלים שבהם המרחב הופך להיות חלק מהסכסוך, אלא אנחנו מנסים למצוא את הפתרון דרך הכלים שלנו. זאת אומרת, אנחנו נוקטים עמדה אקטיבית כמובן, אנחנו תומכים בפתרון מדיני בין ישראל לפלסטינים, פתרון של 2 מדינות, אבל בעצם העניין המשמעותי ביותר שאנחנו מתיימרים ולוקחים את האחריות להציע פתרון. זאת אומרת, מבחינתנו הפתרון הוא חלק מהחובה של האדריכל. האדריכלות היא בעצם problem solving profession. אנחנו שם כדי לתת פתרון. עכשיו, זה לא תמיד יכול להיות פתרון ספציפי, אלא מתווה לפתרון, או איזשהו כלי חשיבה שמאפשר לקדם פתרון, אבל בניגוד לז'אנר של התיעוד האדריכלי, אנחנו ממש שולחים את הידיים פנימה לתוך הסיפור, ומנסים באמת להציע גישה. אז זה בעצם מאוד מאוד שונה, ובהקשר הזה אנחנו די ייחודיים, זאת אומרת, לא עדיין נתקלנו באדריכלים אחרים שעושים את הדבר הזה. כאדריכל, קודם כל אני מזדעזע מבזבוז ומוונדליזם לשמו. הדבר הזה היה הפעולה של הריסת ההתנחלויות ברצועת עזה אחרי ההתנתקות, הייתה פעולה בעיקר שבאה ממקום אמוציונלי, לא באה ממקום פרגמטי. אנחנו משתדלים להיות פרגמטיים, אף על פי שאנחנו מבינים את האמוציונליות שמעורבת בדבר. בכל הקשר אפשר למצוא פתרון תכנוני שמפתח או שבונה. באופן עקרוני אני יכול להגיד לך שאני מאמין גדול בריוז כקלף מיקוח, זאת אומרת שהתנחלויות שימסרו ביום אחד לידי הפלסטינים יישארו שלמות, אבל בתמורה אנחנו נקבל דברים אחרים שאנחנו צריכים. זאת אומרת, הטרייד-אוף הזה, שאגב הוא חלק בסיסי מתפיסת משא ומתן, חייב גם להיות חלק מהגישה פה. ואני חושב שזה יהיה, כי לא יעשו, אתה יודע, התנחלויות בקנה מידה, זה פשוט לא יקרה. זאת אומרת, יש יותר מדי מה להרוויח, גם בוויתורים למשל על ירושלים או על נושא הפליטים. זאת אומרת, צריך לראות את התפיסה של המשא ומתן הטריטוריאלי בכל ההקשרים שלו, שזה בעצם גם ביטחון וגם ירושלים וגם פליטים וגם מים וגם סביבה. זאת אומרת, כל הכלים האלה משולבים זה בזה, כדי להבין איך אתה יוצר טרייד-אוף שהוא טוב לשני הצדדים. ובהקשר הזה אני תומך נלהב בזה שלא להרוס את ההתנחלויות. מה תהיה ההכרעה הפוליטית? זה כבר מעבר לי. פה יש הרבה מה להרוויח, משום שאנחנו צריכים ויתורים במקומות אחרים. ולכן יכול להיות שישתלם לנו מאוד להשאיר את ההתנחלויות כמו שהן,
לשימוש או לייצר איזה שהם שינויים סמליים כדי לא, אתה יודע, כדי לא למסור את הבית, ואני מבין היטב את המצוקה בצד השני, אף על פי שזה, הרבה אנשים רוצים רק שהם יעופו משם. אני מבין את האנשים שגדלו ובנו שם בתים, וזה דור שלישי ורביעי כבר למקומות האלה. זה משהו שצריך להיות מאוד מאוד רגיש כלפיו, וגם התהליך התכנוני, ובטח התהליך הפוליטי חייב להיות מחושב מאוד, בטח לא כמו התקדים של ההתנתקות. אז נחיה ונראה. בוא נגיד ככה, אם נגיע לשלב שבו על הפרק עומד השאלה אם לפרק את ההתנחלויות ולהרוס אותם או לא, זכינו, אשרינו שאנחנו כבר שם. אז בוא נגיע ליום הזה. היא חשובה ביותר, ולא במובן הפשטני אולי של אייקון. אייקון זה דבר חשוב, הוא נותן זהות, הוא מייצר באז, הוא מאפשר לאנשים, לחברות, לקבוצות להתכנס סביבו, אבל לא רק במובן של אייקון, אנחנו מאמינים גדולים בוויזואליזציה של מסר. שמסר יכול להיות תלת-ממדי, הוא יכול להיות דו-ממדי, הוא יכול להיות, זאת אומרת, חלק גדול מהעבודה שלנו היא בעצם דו-ממדית, היא בעצם איך אנחנו ממחישים רעיון באופן ויזואלי. אבל בטח ובטח בארכיטקטורה, כשהעולם התלת-ממדי הוא חלק מכלי העבודה שלך, העניין של אייקון צריך להיות נוכח בו. הוא לא צריך להיות האלמנט היחיד, זאת אומרת, הפונקציונליות היא קריטית. היכולת באמת להפוך מרחב מסוים למקום, ולמקום שמשרת את המטרות שהאדריכל הכתיב, הוא חשוב ביותר, ופה נמדדת עבודתו של האדריכל. אבל בוודאי אנחנו כיצורים שצורכים מרחב, והכלי הכי משמעותי שדרכו אנחנו צורכים את המרחב עם העיניים, אני בטח מאמין שהתפקיד של הוויזואליזציה היא קריטית, היא פשוט סופר חשובה. אני חושב שהשאלה שלך באה קצת מתוך ההנחה שאייקון זה דבר פשטני, אולי קצת חלול, או אולי חד-ממדי. לא בכך. אוקיי, אז אם לא, אז אני מתנצל. לתחושתי אין תחליף. אתה רואה את וילה סבוי בתמונות, או שאתה מטייל שם, אין קשר כמעט בין הדברים. ועדיין, אם אתה יכול לזקק את אותם רכיבים שאתה יכול להעביר לצרכן, שהוא לא מבקר באתר, אני חושב שזה מאוד חשוב. אני חושב שזה חלק מהותי מעבודתו של מתכנן. אבל אין סתירה, ולהפך, צריך גם למצוא את אותה חוויה טקטילית של עבודה עם כל החושים או עם רוב החושים. תראה, המחשב הביא ברכה גדולה, בעיקר ביכולת להגדיר בצורה יותר מדויקת מה אתה רוצה להראות, את מה אתה רוצה לחקור. ככלי חקירה הוא בוודאי בשורה גדולה, אבל אין תחליף לאינטואיציה. אדריכל, אני אומר כל הזמן שמה שלמדתי 5 שנים באדריכלות זה בעיקר לפתח אינטואיציה, כי למדנו הרבה דברים קצת, אתה לא באמת יוצא אדריכל, אבל אינטואיציה אתה מקבל. וזה באופן אינטואיטיבי, זה מתחבר לי לעיפרון ולדף סקיצה הראשוני, שבו אתה יכול באמת באופן הכי זורם, זאת אומרת אפילו אין מתווך של מקלדת או עכבר. הדף הוא אתה והדף. אז מהמקום הזה תמיד לדעתי אנחנו מתחילים, אבל מהר מאוד אנחנו עובדים למחשבים, בעיקר בגלל שהתוכנות מאפשרות לנו למצות את הפוטנציאל של המוצרים שלנו, שאגב, אני אומר, הם מבוססים הרבה על ויזואליזציה, ושם למחשב אין תחליף. אז אתה יודע, אני בית הלל, גם זה וגם זה, אני בעד. אנחנו מרגישים שלאדריכלים יש את הפריבילגיה לעסוק במין עולם מדומיין, שבו עיצוב הוא משהו מאוד מאוד חשוב, הוא מתעסק לפעמים גם בבני אדם, אבל להרבה אדריכלים, ובעיקר בארץ שהפוליטי כל כך פוליטי, קשה לעשות את הקפיצה למקום שבו הבעיות האמיתיות קורות. ואני חושב שאם אדריכלים היו לוקחים על עצמם גם לקחת סוג של ownership, גם על הסכסוך הישראלי-פלסטיני, שהוא סכסוך טריטוריאלי, ומה שהסתבך בטריטוריה יכול גם להיפטר בטריטוריה, ומי כאדריכלים יכולים להיות מובילים את הכיוון הזה. אבל גם בנושאים של דיור בר השגה, בנושאים של בכלל, של המדינה הקטנטון שלנו, הצפופה שלנו, שבה האלמנט המרחבי הוא קריטי לכל כך הרבה אספקטים של החיים,
אם אדריכלים יכולים להיות מעורבים בזה, זאת הבשורה, זאת אומרת, משם צריך לעבוד, ואני חושב שלא יזיק גם בבתי ספר לאדריכלות, אבל גם במשרדים, לפתח את הנושא הפוליטי, גם את הנושא הטריטוריאלי הפוליטי, הגיאוגרפי, את המקום שבו אדריכלים הם חלק מקביעת טון חברתי, מקביעת טון מרחבי. זאת אומרת, אם יש משהו שסאיה רוצה לתת לעולם, מנסה, זה המקום הזה, שבו הפוליטיקה, במובן הכללי, הרחב שלה, של איך העולם מתנהל, והתכנון והאדריכלות הופכים להיות מקשה אחת. ואני חושב שיש לזה פוטנציאל, זה בעצם זה קיים. אדריכלים הם עם של אופטימיים. הם מאמינים שיבנו את הבניינים שלהם קודם כל, והבניינים שלהם גם יעשו שינוי. אנחנו עם אופטימי, הפרופסיה שלנו היא פרופסיה אופטימית בגלל שהיא בעד פתרון בעיות. ואני חושב שפחדנות זאת לא אסטרטגיה, וגם תקווה היא לא אסטרטגיה. אסטרטגיה זו אסטרטגיה. אם אתה מחליט שזה התחום שבו אתה מטביע חותם, אז אתה יכול להטביע חותם. ואני חושב שלאדריכלים זה קבוצה חקרנית, ערנית, מתוחכמת, אינטלקטואלית. היא יכולה להשפיע. אנחנו יצרנו באיזשהו סוג של ריחוק, איזשהו בועה מהבעיות הבוערות של המדינה. והיות שאנחנו חיים בתוך מדינה עם המון בעיות ורובם מרחביות, פריפריה ומרכז, שמאל וימין, גדה מערבית וישראל. לאן שלא תלך, לאדריכלים יש אינפוט. אז בסדר, יש לי יכולת לקרוא ולעשות מה שאני יודע לעשות. אבל אני מאמין שזאת הדרך לארכיטקטים לחזור ולטעון בעלות על פרופסיה שהולכת ונשחקת, שנעלמת, שלא ברור מה התפקיד שלה. אתה יודע שהיום 90% מהבניינים בעולם נבנים בלי אדריכלים. זאת אומרת, הדבר הזה הוא לא ייתכן. הוא לא ייתכן לא רק בגלל שאנחנו צריכים שיהיה לנו פרנסה, אלא בגלל שלאדריכלים, כמבינים את המרחב, יש תפקיד מהותי בלפרש איך הדבר הזה יכול להיעשות בצורה הכי נכונה. אז אין פה מקום לפחד, אין פה מקום להססנות, יש פה מקום להיות אחראי ולקחת, to take action. זה מה שאני חושב לפחות.